בוקר טוב לכולם, יום שבת, 9 לאפריל, השעה עכשיו 9 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel 4K. אז חברים, רוצו לים, רוצו לים, יש גל נדיר. הים עובד חזק, יש גלים באזור ה-60-70 בהתקפות. שמש בשמיים, ללא רוח, תנאים ממש טובים, ים שלא מפסיק לשלוח גלים. בהמשך היום צפוי אפילו לעלות עוד, אבל עם רוח מערבית בינונית שצת תהרוס את הים, אבל סך הכל יהיה אפשר לגלוש לאורך כל היום, יהיו אחלה גלים. תמצאו את החוף שמתאים לרמה שלכם, כי הים באמת עובד. מחר, יום ראשון, גלים של 30-40 בשעות הבוקר, שווה לקום מוקדם, כי הרוח הצפונית נכנסת מחר די מוקדם ותהרוס את הים. ביום שני שעריות של 20, ונראה שביום שלישי סוול חדש נכנס. צפויים אחלה גלים בשלישי ורביעי, די דומה למה שאנחנו רואים היום. אבל בינתיים בואו נתרכז במה שיש לנו כרגע, כי יש לנו אחלה יום של גלישה לפנינו. יאללה חברים, רוצו לגלוש, שתהיה לכולם שבת שלום.